שלום לכולן ושלום לכולם, וברוכות הבאות וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, והיום האורח שלי הוא האדון דניאל בר פוירשטיין. כפי שאתם רואים, הוא עוסק בגישור הוליסטי משולב, ייעוץ אישי לפי העיצוב האנושי והדרכה. שלום לך דניאל, מה שלומך היום? אני סבבה, טוב. מעולה. אז תגיד רגע, מה זה עוסק בגישור הוליסטי משולב? יש דבר כזה גישור הוליסטי? קודם כל יש דבר כזה גישור, ואז יש גישור הוליסטי, ואז יש גישור הוליסטי משולב? כן. אז כן, כן, זה באמת משהו שהולך ומתפתח, לפחות בתוכי, ואצל מי שאני עובד איתו ומלמד אותו. גישור, אנחנו יודעים מה זה, זה בעצם האפשרות לעזור לשני אנשים ובעלה לנהל קונפליקט בדרכי שלום, לנהל את התקשורת בדרכי שלום עד כמה שאפשר. אנחנו מזמינים אתכם למפגש בנושא יסודות התיעול והתקשור. סנשן היא היברידית, חוצנית, אתם תגלו את היכולות האלו בכם. זאת סדנת עבודה בנושא תיעול ותקשור עם עולם ארוחות, בשביל שתוכלו לדייק את יכולת התקשור והתיעול שנמצאת בכם באופן טבעי. אני לא יודעת בדיוק מה יקרה שם. אני מחכה ומצפה לאירוע המדהים הזה שהולך לקרות ב-13.1.2023 בבית ציוני אמריקה בתל אביב. ומי שרוצה לקנות כרטיס לאירוע החשוב הזה, כל מה שהוא צריך לעשות זה ללחוץ על הקישור מתחת או מעל לסרטון הזה. ניצר מקומות מוגבל. לכן כל הקודם זוכה. ונעשה פאן ביחד, כמו שסנשן אוהבת לעשות פאן. תודה רבה. הקטע ההוליסטי במקום שמסתכל על, על כל המחלוקת באופן אחר, עושה שימוש בכלים, גם כלים אנרגטיים וכלים נוספים, כדי להפוך את, את התהליך הזה למשהו שהוא יותר שלם, הוא לא רק טכני, טק טק טק, איך מגיעים לתוצאות. ומשולב, זה אומר שאני משלב בו כמה פרקטיקות נוספות, כדי להפוך את התהליך בשבילי יותר מעניין, ואני חושב שיותר אפקטיבי בשביל הצדדים. כן, אז אנחנו ניכנס לכל הפרטים האלה, אז אולי לפני זה תגיד מה הרקע שלך, ואיך בעצם הגעת לעסוק במה שאתה עוסק היום. טוב, הרקע שלי מורכב ומסובך. גדלתי במשפחה ירושלמית, דתי לאומי מה שנקרא, למדתי אפילו שנה בישיבת הסדר, אחרי זה הגעתי לצבא ו... עזבתי את הישיבה ובקורס קצינים, הייתי 9 שנים בצבא. ואחרי זה התחתנתי ולמדתי משפטים ופסיכולוגיה, והתחלתי לעבוד כיועץ במשרד הביטחון. וגמרתי את לימודי המשפטים למעשה, השופט שחנך אותי בסטאז' אמר לי שאני יכול להיות שופט מצוין, אבל אני חייב להיות קודם עורך דין. אמרתי לו, אין מצב שאני אהיה אפילו דקה אחת עורך דין. למה? זאת אומרת, עבוד בפרקטיקה, למה? כי כבר אז התקשיתי לראות את עצמי מייצג אינטרסים של צד אחד. אוקיי. זאת אומרת, אני חושב שאף אדם בעל שכל לא היה סוחר אותי בתור עורך דין. כי כשאני שומע את הטענות של מי שבא אליי, אני ישר חושב, מה הטענות של מי שכנגד? כן. ואני לא, אני לא הייתי מסוגל להילחם. אז למה למדת עריכת דין? למדתי משפטים, זה מצחיק, כי למדתי משפטים, כי רציתי להבין איך העולם פועל. זאת אומרת, רציתי להבין את החוקיות, את החוקים, זה פשוט הייתה סקרנות גרידא, ובאמת היו קורסים מרתקים. אחד הקורסים הכי משמימים בדרך כלל, זה נקרא דיני חוזים. כי אתה יודע, הפרטים, אבל זה היה אחד הקורסים המרתקים, כי המרצה התייחס באופן מאוד מאוד עמוק לשאלה של מה זה חוזה, מה זה הסכמה בין אנשים, מתי המדינה יכולה להתערב בהסכמה בין אנשים ומתי לא. מהי הסכמה? איך יודעים מהי הסכמה? איך יודעים מתי אין הסכמה? נושאים מרתקים שנוגעים בעצם ל, אתה יודע, ליום יום, נזיקים. כן. מישהו פגע במישהו, מה,
מה התפיסה שעומדת מאחורי זה. אז בגלל זה הלכתי ללמוד את זה, למדתי את זה בפסיכולוגיה לתואר משני, אבל די מהר, בסטאז' היה לי ברור שאני לא הולך לעסוק בעריכת דין, זה נראה לי משחק נחמד, אתה יודע, אלה לא וזה, אבל לא בשבילי. ואז למעשה התחלתי לעשות עבודת מודעות, זאת אומרת, במקביל התחלתי, זה היה, שוב, זה היה לפני 24 שנה בעצם, התחלתי ככה בעבודת מודעות אינטנסיבית, אז זה היה, אתה יודע, ה-New Age עוד היה חצי מדף בסטימצקי, וזה היה די, די, די מהפכני, סדנאות בטבע, סופי שבוע, ירדן, סיני, you name it, ולימודי רייקי וטטה אלינג, כל הדברים האלה, עד שנפל לי הסימון, מישהי במשרד הביטחון דווקא אמרה לי, תקשיב, למדתי קורס גישור ונראה לי שזה יתאים לך. אמרתי, יאללה, נכנסתי לזה ופשוט נדלקתי על האפשרות לנהל שיח שבו שני הצדדים צודקים. אתה יודע, זה כמו הבדיחה על הרבי הזה שבא אליו מישהו, הבעל אומר לו, אתה צודק, האישה, את צודקת, ואז אשתו אומרת, תגיד, איך יכול להיות ששניהם צודקים? היא אומרת, גם את צודקת. זאת אומרת, היכולת להסתכל באמת על התמונה בצורה רחבה יותר, ולא מתוך הזווית הצרה של, מי, הזווית התחרותית, לראות איך, ואז התחלתי גם קצת ללמד גישור, להנחות קורסים וזה, לגשר ולהנחות, ואז קרה לי מקרה מאוד מאוד מוזר. לימדתי קורס של 25 אנשים בגומה, ויש מצגת ואני מדבר חצי שעה, ופתאום אני מסתכל על כפות הרגליים שלי, ואני אומר, יש לי גוף. זאת אומרת, אני קולט שבמשך חצי שעה דיברתי, ואין לי מושג מה אמרתי. זאת אומרת, שעממתי את עצמי למוות, עד כדי כך שכאילו התנתקתי. עכשיו, אני מסתכל סביב לראות אם, אתה יודע, אולי דיברתי שטויות, אין לי מושג מה אמרתי. ואני רואה שכולם ככה בערנות. ואז קלטתי שמשהו פה לא בסדר, ואז התחלתי לשלב בעצם את כל מה שלמדתי, את הלימודי רייקי והטטיילינג, את כל הדברים האלה, בתוך תהליך... רגע, אבל איזה דברים? אז בוא, אתה אומר הדברים האלה, אז רייקי, טטיילינג, מה עוד? ביו-אנרגיה, עבודה קלטית עם הטבע, משהו שלמדתי במשך 5 שנים בצורה אינטנסיבית, עבודת מודעות. ובעצם התחלתי להשתעשע. הייתה לי איזושהי מנטורית רוחנית כזאת, שאמרה לי, תקשיב, לא משנה מה תגיד, אנשים יענו. אז אמרתי, יאללה, אני מתפרע. התחלתי להעמיד את התלמידים, שתחילו להרגיש את ההילה אחד של השני, לבדוק, אתה יודע, תרגילים של חישה אנרגטית מאוד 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 בסיסיים, כדי להעלות את המודעות, כדי להגיד... איזה תלמידים? תלמידים של מה? של גישור? של גישור, כן, באו אליי תלמידים לגישור, אתה יודע, עורכי דין, הייתה לי שופטת מחוזית אחת פעם, אחרי זה נשארנו בקשר. אנשים, אתה יודע, אנשים מהעם, ולהתחיל להבין שהגישור זה לא סתם איזושהי פרקטיקה כזאת שטוב, אתה עכשיו תדבר, עכשיו אתה תדבר, וטוק טוק טוק, בוא נראה לך, תקטיקים את זה, אלא יש פה תהליך, יש פה איזשהו קסם, לקחת שני אנשים שהם סופר כועסים אחד על השני, הכי מחוסכים בעולם, לפעמים אנשים שקשה להם אפילו לשבת אחד עם השני באותו חדר, עד כדי כך האמוציות שולטות, ולסיים את התהליך בחיבוקים, בהסכמה, שהיא הסכמה שרואה את שני הצדדים, ובאפשרות לשיתוף פעולה עתידי, זה קסם, זה באמת קסם. נכון, הרבה סיפוק זה בטח נותן לך לראות את זה קורה. לגמרי, זו תחושה של, אני חושב שבעבר לסיפוק, זו תחושה של התרוממות רוח. כן. באמת, כי יש פתאום, אתה יודע, אתה רואה אנשים שלא רואים אחד את השני, שלא מסכימים לראות אחד את השני, כל אחד עסוק בפצעים שלו, ובצדק, אין לי שיפוט על זה. ויוצאים פתאום עם אהבה, עם הכרה ואהבה וחמלה, זו אנרגיה, זה תדר אחר, זה תדר מרומם. אוקיי, מדהים, אז אוקיי, זה עניין הגישור, ועכשיו אנחנו עוברים במעבר אחד למשהו שהוא קשור, אבל הוא אחר, זה העיצוב האנושי, שזה ידוע כה-human design. נראה מאחוריך, יש את המפה. אני דרך אגב ג'נרייטור. אני ג'נרייטור. כן. יש לי נתק בין החלק העליון לתחתון, ויש לי את ערוץ החיות, הערוץ הזה שאוהב לעזור לאנשים, ויש לי...
פה דווקא זה טוב, כי אני יכול להיות דיבור, הוא מוגדר, אבל לא, גם המוח וגם צ'קרת הכתר וגם זאת שמתחתיה, שתיהן פתוחות אצלי. אז אני גמור בקטע הזה, למרות שאני יודע מה אתה תגיד, אין דבר כזה גמור בייצוב האנושי, זה פשוט מה שאתה. ולפני שאני אתן לך לדבר, אני אגיד לך שלימדו אותי את זה, אמרו לי שאם אני אעשה את זה 7 שנים, אני אהיה מואר. עשיתי את זה לפני 8-9 שנים, ואני לא מואר ולא בטיח. כי אני לא עושה את זה, פשוט הרמתי ידיים. אבל זה מדהים. טוב, אז תבוא לקריאה, אני אסדר קצת את העניינים. אוקיי. אני מתמחה במקרים קשים, באמת. באים אליי הרבה פעמים אנשים שעברו כל מיני קריאות וכאילו התייאשו, ואני כאילו, יש משהו ש... שוב, זה המקום הדיאלוגי הזה, כי אני לא אוהב, אתה יודע, להרצות את זה. אני אוהב לדבר עם הבן אדם, לראות איפה אני יכול לחדור פנימה, כן, לתוך המערכת המנטלית, ולנער אותה קצת כדי לראות את היופי ואת האפשרות שמתקיימת כאן. זה ההתמחות של בכל מה שאני עושה. רגע, בוא נסביר מה זה העיצוב האנושי לאותם אנשים שלא יודעים מה זה. כן, אז העיצוב האנושי, אני חושב שיש אולי 2-3 אנשים בארץ שלא יודעים מה זה. זה באמת פרץ כמו וירוס פה בארץ, ואנשים הם ממש שפים על זה. אני מניפסטור גם בעיצוב האנושי. שזה 9% מהאוכלוסייה, וגם לי היה מאוד מאוד קשה כשהכרתי את זה בפעם הראשונה, אהבתי את זה בחיים שלי. ה-Human Design, העיצוב האנושי, זו בעצם שיטה, אני הכרתי אותה לפני כמעט 5 שנים, ומאז, מהרגע שהכרתי אותה, פשוט שמתי הכל בצד ושקעתי, את אפשר לראות פה מאחורי, יש פה ספרים, הררים של ספרים, אין יום שאני לא לומד את זה, מתעסק עם זה, עובד על זה עם אנשים. זו מערכת לוגית, אוקיי, מערכת ידע לוגית, לגמרי לוגית, שבעצם באה לעזור למי שמוכן להסכים להיכנע לאפשרות שלא לפעול מתוך המיינד, לא לפעול מתוך המחשבות, אלא מתוך כניעה לגוף שיודע. אתה יודע, מדברים עכשיו הרבה מאוד על, אתה יודע, על כל מה שהיה ב3 שנים האחרונות, וזה פשוט מדהים. אתה יודע, אומרים שמי שכן הלך, בוא נדיח שהייתה איזה סוג של עונה, בסדר? לא משנה, לא ניכנס לזה. אתה לא צריך לנסות לשכנע אותי בעניין הזה. וגם לא את רוב הצופים. כן, אני יודע, אני רק אומר בשביל אלה שבכל זאת זה. אז היה אפשר לראות שהשכבה המשכילה הלכה עם הממסד. לא משנה כמה הממסד, כמה חורים בגודל עצום היו להסברים של הממסד בכל מה שקרה. ודווקא השכבה הלא משכילה הטילה ספק. זאת אומרת, דווקא השכבה שלא רגילה ללכת למים ולמחקרים כביכול או לא, ולדעות כביכול או לא, דווקא אלה שמקשיבים לגוף אמרו, משהו פה לא מרגיש לי טוב. משהו פה לא מרגיש לי מדויק. שמקת, שמקת טבק, זה היה אומר, האיש בבית כנסת אצלנו. שמקת לא טוב, זה מריח לא טוב, יש פה משהו שלא מסתדר לי. והם הרשו לעצמם, כי הם לא עבדים בעצם של המים, ובעצם השיטה הזו אומרת דבר כזה, מי שרוצה לשרוד בחיים באמת, המקדש הלוגי, האסטרטגי, הולך ומתפרק, ואפשר לראות את זה. אפשר לראות את זה all over the place, כאילו כל המוסדות מתפרקים, כל המוסדות, האוניברסיטאות, בתי הספר, בתי החולים, בתי המשפט, המשטרה, הצבא, הכל מתפרק. ובעצם כאילו אין, אתה יודע, אתה ראיית פה גם עורכי דין, כן, ראיתי את יאיר, חמוד, תביעות, עתירות לבית המשפט העליון, נאדה, נאדה, כאילו אין על מי לסמוך בדברים הבייסיק. אז מה קורה? אז אתה יודע, אז איפה נסתכל? פנימה. פנימה, מסתכלים פנימה. ואני מדייק את התנועה דרך ההקשבה פנימה. אז מערכת לוגית, מאוד לוגית, שמראה דרך מפה, ממש את כוחות החיים של הבן אדם. היא מראה איך אני, מה קורה כשאני מקשיב לעצמי, איך אני משפיע על העולם, ואיפה העולם משפיע עליי. כן. בדיוק. אז זה ככה בגדול, היום בדיזיין ממש בערך. אני חייב להגיד שאני מקודם התכוונתי, אני ירדתי על עצמי, לא על ה-Human Design, כי ה-Human Design זה שיטה מדהימה, אני עשיתי את זה תקופה ולמדתי את זה וקראתי את כל הדברים,
ופשוט צריך לעשות את הזה, נכון? זה לא, הייתי עצלן לעשות את זה, שזה חשוב מאוד, אבל זה עדיין, ללכת ל-Human Design כמוני לאיזו תקופה ולהיות בקטע, זה עזר, אין ספק. אמנם לא נהייתי מואר מזה, אבל זה בהחלט עזר וזה מומלץ, והמלצתי למלא אנשים על זה, ואני עדיין ממליץ, וזה פשוט מדהים. אז רגע, אולי אתה יכול לדבר עוד קצת, נגיד על יש הרי את התשעה מרכזים, נכון? מה זה המרכזים האלה? המרכזים האלה בעצם האינטליגנציות השונות שיש בגוף, שיש במערכת שלנו, כן? האינטליגנציה הרגשית, האינטליגנציה ההישרדותית, אינטליגנציית העבודה, אינטליגנציית הזהות, אינטליגנציית הרצון, הביטוי, הלחץ המנטלי, הלחץ האדרנליני לעשות, האינטליגנציה האג'נאית שכן, שיכולה לאמן את הדברים. אז יש לנו הרבה הרבה אינטליגנציות, וחלקן הן נמצאות אצלנו באופן קבוע, וכל מי שמכיר אותנו מרגיש את זה דרכנו. ויש מקומות שהם פתוחים, הם לא מוגדרים. כשהם לא מוגדרים, זאת אומרת שהעולם נכנס. זאת אומרת, פרוטוקולים חברתיים, תפיסות, מי שהאג'נדה שלו פתוחה, זה מישהו שמאוד מאוד פתוח לאג'נדות. זה כמו הטבעונים האלה, אתה יודע, שיש את הבדיחה הזאת, איך אתה יודע שמישהו טבעוני? איך? הוא כבר יגיד לך. כן, הוא ידאג להגיד לך וגם משכנע אותך להיות טבעוני. בדיוק, למה? כי זה אג'נדה. עכשיו, כשיש אג'נדה, זה אומר שזה תפיסה מנטלית מסוימת, שמנהלת את הבן אדם. הוא זה שהביא את הידע, איש אהוב מאוד, הוא אמר שאם היו עושים מחקר, היו מגלים שרוב המחבלים המתאבדים היו עם אג'נדה פתוחה. למה? כי רק מישהו עם אג'נדה פתוחה, פוטנציאלית, כן, יכול לקחת את הרעיון שהדרך היחידה להתקרב לאלוהים זה על ידי למות ולהרוג הרבה אנשים. כן. בתפיסה. בתפיסה כן. שהגוף, אם שואלים את הגוף, הגוף אומר, ממש לא, כי הגוף רוצה לחיות. אבל אז זו דוגמה איך תפיסות מנטליות מעוותות את הפלנטה. כן. והנה, כמו שהיה עכשיו בשלוש שנים האלה. אז גם אנשים שמשהו לא הסתדר להם, הם אמרו, רגע, אבל יש ערבות הדדית. ויש מעורבות חברתית, וצריך להגן על סבא וסבתא. בעצם, כל מי שעשה את התעמולה, לקח אג'נדות, סקסיות בטירוף, ופשוט גרם לאנשים לפעול מתוך האג'נדה, ולא מתוך הגוף. ולכן, אנשים נורא כועסים על אנשים כמונו, שהקשיבו לצו ליבם, כאילו, איך אתה יכול לא לפעול לפי האג'נדה הזאת? כן. והוא אמר, הוא קרא, אתה יודע, המוערות אצלו, הוא קרא לזה selfish enlightenment. המוערות היא כשאני אוהב את עצמי, כשאני מדייק את עצמי לעצמי, אז אני יכול להיות את התרומה שלי לעולם, בדרך כן. הכי מדייקת. אבל כן. אם זה פועל בפה, distortion total. כן. אז רואים מצד שמאל שלך, רואים את המפה הזאת, אז אנחנו מדברים על האג'נה, שזה המשולש העליון הצהוב. העליון זה הראש. הראש, אז מתחתיו. העליון זה הלחץ המנטלי, בדיוק, התחתון שמחבר בין הראש לבין הגרון. אז הירוק מתחתיו, אצלי הוא פתוח, וגם זה שמעליו. אז זה הגיוני, כי אני באמת אחד כזה, תראה איזה קטע, אני מאוד מושפע מכל פעם, הרי עובדה, אני מושפע הייתי טבעוני, אז הלכתי והטפתי לכל העולם להיות טבעוני, ואני פתאום שומע איזו תיאוריה חדשה על צומות, אז אני רק מתעסק בזה, ולומד את זה כל הזמן, ומקשיב לכל מיני אנשים, ומאמין להם. ואני מאוד מאוד מושפע, עכשיו תראה איזה קטע שבעצם פה, לא יודע אם בזכות זה, אבל דווקא אני לא הקשבתי לאג'נדה, אמנם לא הקשבתי לאג'נדה של הטלוויזיה, אבל בעוד איך הקשבתי לכל האג'נדות הקונספירטיביות ומזל שהקשבתי להם, כי יש אנשים שלא הקשיבו לכלום, פשוט אמרו, אתה יודע מה, לא נראה לי, להזריק, לא נראה לי, והייתי מדברת, אמרו, בוא נהם, איך הם יודעים, איך הם הגיעו לאותה מסקנה שאני הגעתי, אחרי ששמעתי כל כך הרבה תיאוריות לא קונבנציונליות, והם, בלי לשמוע אף תיאוריה, החליטו לא לעשות את זה. מדהים. אז אני חושב שאצלהם, האג'נה כנראה מוגדרת, מה שנקרא, יש לה צבע. בדיוק. הנה, אם תשאל אותי, למשל, לגבי כל תיאוריות הקונספירציה, באופן אישי, אני מכיר את רובן, כולן, אתה יודע, אני גם בקבוצה של אורחי, אני מאוד מחובר. ובינינו, I don't give a shit about it. Mm-hmm. באמת, כאילו, אני, כי כשאני מסתכל על התהליך, ואגב, הוא, זכרונו לברכה, הוא לפני 20 שנה. מי? לפני 20 שנה, הוא, זה שהביא את הידע. אוקיי. אגב, מניפסטור. הוא אמר,
לפני 20 שנה, יש הרצאה שלו, הוא אמר, לקראת 2027, שהולכת להיות מוטציה מאוד מאוד משמעותית, הוא אמר, קודם כל, כל המוסדות התפרקו, כאילו פתאום בני אדם יראו שממשלות לא דואגות לאזרח, הן דואגות לעצמן. דבר שני, הוא אמר, תהיה היסטריה המונית, חרדה עולמית, בווירוסים נשימתיים. הוא דיבר על ריחוק חברתי, ועל זה שאנשים יעדיפו להישאר בבית. זאת אומרת, עכשיו, אתה היית מדבר עם מישהו לפני 4 שנים, ואומר לו את הסנריו, והוא אומר לך, תגיד לי, אתה אידיוט. אבל הוא לפני 20 שנה, כשהוא הסתכל על המערך הזה, של מערך התודעה, כי מה קורה, מה עיצוב האנושי בעצם? הוא אומר, אנחנו מופגזים כל הזמן בזרם נוטרינו, של חלקיקים סאבטומים, זה ידע פיזיקלי, כן? של תודעה. ואם אני מסתכל על המפה, מפת הטרנזיטים היומית, אני יכול לדעת במה יהיה העיסוק היום, כמו אסטרולוגים, אבל ברמת דיוק יותר גבוהה, כי זה שערים וקווים, ואפשר לראות אינטראקציות מטורפות במפה של העיצוב, ואתה פשוט יכול לראות איזה תמות ינהלו את העולם. וזה פשוט מדהים. אני למשל עברתי את הגבול לסיני ביום חמישי שעבר, וזה היה, הקו היה קו 3, והסתכלתי קו 3, ואני לא זוכר באיזה שער, זה שער לא פשוט, קו 3, וקו 3 זה קו של ניסוי וטעייה, זה קו שאתה פוגש את המציאות בפנים, ווואלה, הסתבכתי קצת במעבר הגבול, לא משנה, משהו במכס, בלבלו לי את המוח, שעה, בלבלו לי את המוח, ואמרתי, אוקיי, הסתכלתי על המפה, אמרתי, עכשיו אני מבין, כאילו, אני מוכן לזה, אין לי בעיה. זה בעצם אומר, גשם יורד. עכשיו השאלה, מה אני עושה? האם אני מדייק את זה בפה? עכשיו, מה הבעיה בעיניי בתיאוריות הקונספירטיביות הרבה פעמים? שהן יוצרות איזשהו מצג שווא שיש משהו לעשות נגדם. ולפעמים אני אומר, זה כמו ההשתלטות הנאצית על, כמו הכיבוש הנאצי, כי יש פה איזשהו כיבוש, אוקיי? בלי תיאוריות קונספירציה, צריך פשוט לפתוח את העיניים ולראות. ואז יש את גטו ברד ורשה. מרד של גטו ורשה, סליחה. ומרד גטו ורשה הוא מעשה הירואי לכל הדעות, הוא מעשה יפה וכו', אבל מה הוא השפיע על מהלך המלחמה? זה אפילו לא יתוש בשביל הצורר הנאצי. ולכן, כשאני מסתכל, אני גם לא מפחד בתיאוריית הקונספירציה, כי אני רואה שהמערכות מתפרקות. אני רואה את האיומים של בנט, של שקד, של ביבי, לעשות ככה, ושאי אפשר יהיה לצאת בעיר לפני שזה. אני ראיתי מה היה פה בסגרים, תקשיב, בסגרים נסעתי כמו שלא נסעתי אף פעם. גם אני. זאת אומרת, המערכת מדברת גבוהה גבוהה, וטוטוטוטו, ובתכלס המערכות מתפרקות. כן. וזה זמן של מערכות מקומיות, ואפשר לראות שהיום, מי שיותר משפיע על האזרח היום, זה הרשות המקומית. היא אחראית על החינוך, היא אחראית על הכבישים, זאת אומרת, היא אחראית הרבה יותר מאשר הממשלה. כן. אז מה לדעתך יקרה, לפי המפות האוניברסליות, אם אפשר לעשות מפה אוניברסלית של Human Design, יצוב האנושי, מה הולך לקרות? מה, איך נגור, איך נגור, איך החברה תיראה, איך הכלכלה תיראה, אתה יכול להגיד דברים כאלה? תראה, אני לא נביא ולא בן נביא, אני יכול להגיד שהמציאות שאנחנו מכירים היום משתנה, וזה למול עינינו המשתאות. אתה יודע, אני נוסע הרבה בכבישים, אני רואה את מצב התחזוקה של הכבישים, אני רואה כמה זמן לוקח. זאת אומרת, תסתכל למשל על הפרויקט המגלומני של הרכבת התחתית בתל אביב. היום לא יודעים מתי תהיה, בגלל ש כל ציר התכנון האסטרטגי הולך ומתפורר, זה מה שהעיצוב האנושי אומר. עכשיו, איך זה יהיה? אני לא יודע, אני באמת לא יודע, אני באמת מסתכל, מתמודד על זה בסכנות, אני רק יודע שמה שקיים היום כמובן מאליו, לא בהכרח יהיה מובן מאליו בעתיד. תראה, טיסות היום זה לא מובן מאליו. יש ביטולים, המטען לא תמיד מגיע, זאת אומרת, הדברים שאנחנו רגילים, יש הפסקות חשמל, המערכת מתפוררת. עכשיו, אני סומך על האנושות, אוקיי, אני סומך על האנושות שתמצא פתרונות לכל הדברים האלה, זאת אומרת, אני לא בנביאי הזעם, אבל כן, אני בטוח שהרבה דברים ש, תראי, הרי מה קורה? אנחנו הולכים לקראת, לפי עיצוב האנושי, אנחנו הולכים לקראת עידן סופר אינדיבידואלי, זאת אומרת שכל אחד מדייק את עצמו לעצמו. עכשיו, שנינו יושבים פה, אני יושב פה בעינון, אתה יושב, אני לא יודע איפה, בתל אביב? מחמורת. מחמורת, אנחנו שכנים. ואנחנו יכולים לדבר בזכות זה שיש
על פתח דעים, כן? שבחברת החשמל ובחברת גולן ובחברת זום, שבעצם יוצרים את כל המערכים האלה שמאפשרים לנו לדבר עכשיו, מחר, ולאט לאט כל עובד כזה קם בבוקר ואומר, היום לא מדויק לי ללכת לעבודה, אוקיי? מה קורה? יש הפסקות חשמל, יש ניתוקים, זאת אומרת, אני מעריך שאנחנו נעריך הרבה יותר את החיים שלנו היום, בעתיד, כי, אבל שוב, יכול להיות, ואני באמת, אתה יודע, למה אני לא אוהב להתנבא? יש סיפור מאוד מאוד מפורסם על לונדון. ישבו כל המדענים החכמים בשעתו, תקופת שרלוק הולמס, ואמרו, בקצב הזה, לונדון הולכת להיות קבורה מתחת לגללים וגופות של סוסים. למה? כי עשו חישוב פשוט, גודל האוכלוסייה, כמות הסוסים, כמות הצואה, אין, זה כאילו, זה יהיה הר של חרה, סליחה על הביטוי, הר של צואה וגופות של סוסים, ולא יהיה איפה להיות. מה קרה? פתאום, פוף, המציאו מכונית. כן. מכונית, ההמצאה הזאת, לכן אני אומר, מנעה את זה מלקרות, כי זה היה קורה אחרת, אוקיי. בדיוק, אז אני אומר, השינויים כל הזמן מתרחשים, השינויים מתרחשים, אבל אני סומך, אני סומך על התוכנית הגדולה שלוקחת אותנו בבטחה, לאיפה כן. שאנחנו צריכים ללכת. אוקיי. ולהסתכל על זה בסקרנות. יפה. אז עדיין אני רוצה לחזור לפרטים של העיצוב האנושי. אתן לך דוגמה ממני. לי היה אחד הקטעים ש... אוקיי, מה אהבתי בעיצוב האנושי? שפעם בשנה בחיים, זה לא כמו ללכת לפסיכולוג נגיד, או למטפל, שאתה אומרים, אוי, מה נעשה עם הכעס שלך? מה נעשה עם זה שאתה עצבני? בוא נפתור את זה, בוא נתאמן בלא להיות עצבני, בוא ננסה לעשות נשימות בשביל להרגיע את העצבים, או אם אתה אחד שהוא לא יכול להתרכז, אז בוא תיקח רטלין, או תעשה שיטות טבעיות בשביל... כל ללכת נגד עצמך, במידה מסוימת. פתאום אני בא לעיצוב האנושי, אומרים לי, אוקיי, הנה המפה שלך. דוגמה, אתה, שים לב שלפעמים אתה מדבר עם אנשים וחושבים, בוא'נה, הוא דפוק המיכאל הזה, כן? או נעלבים ממך, כן? עכשיו, למה? כי יש לך איזשהו ערוץ שמה במפה שאומר שאתה יכול באמת לקלוט בן אדם, כן? זה לא דפוק, היום בואים לי, זה משהו אחר, היום בואים לי, אני יכול להעליב אנשים, אוקיי? איך אני מעליב אותם? אני קולט את הבן אדם, אני מבין את המצב שלו, אני ממש יכול לקלוט משהו מדהים בשבילו, ואני אומר לו, אתה יודע שאתה ככה וככה, היחסים שלך עם אשתך, תגיד לה ככה וככה, אני אומר לו. והוא כזה, קודם כל הוא מרגיש שאולי אני צודק, אבל הוא לא ביקש את זה, הוא לא מוכן לזה. הוא לא ביקש אותי להגיד לו את זה, ואני אומר לו את זה, גם אם זה נכון, אז בעיצוב האנושי הבנתי שעדיף שאני אשאל מישהו, לפני שאני בא להגיד לו, נגיד שאני מת להגיד לך משהו, עכשיו תשמע, הבנתי עליך משהו, קודם כל להגיד לך, תגיד, בא לך שאני אגיד לך איזה התרשמות שיש לי ממך, אתה רוצה לשמוע? אתה מוכן לזה? ואשכרה עשיתי את זה, ועד היום אני עושה את זה, וזה עושה את זה לפחות 50% מהזמן, וזה עזר לי, אתה רואה? מלא אנשים אומרים, כן, כן, אני רוצה לשמוע. ואז אני אומר להם, וגם אם הוא אומר כן, ואני אומר לו, והוא נפגע מזה, זה בסדר, כי הוא יודע, נתתי לו התראה, הוא הסכים, אם זה עדיין העליב אותו, אתה יודע, זה כבר סיפור אחר, אני הייתי בסדר. ויש עוד, אז בוא ניקח עוד דוגמה כזאת, תן לי אתה 3 דוגמאות כאלה עכשיו. לא כאלה, למשהו אחר בעיצוב האנושי, תגיד, תן לי דוגמה, אתה יודע מה אני מתכוון. כן, כן. אז תראה, באמת מאוד מאוד, כן, שאלה מצוינת. אני מניפסטור, אז אני, כן. אתה אומר מניפסטור, אף אחד לא יודע מה זה. יש איזה 6 סוגים, לא? של אנשים? לא, יש 4 סוגים עיקריים. יש את הגנרטורים, שזה רוב העולם, גנרטורים ומניפסטינג ג'נרטורס, שהם כאילו... הגרסה שגנרטורים יכולים גם ליזום תוך כדי התגובה, יש את הפרוג'קטורים, שזה 20%, פרוג'קטורים אהובי ליבי, שהם באמת רואים את האחר, הם כן כאילו, הם עוד חודרים לתוך האחר, רואים אותו, ויכולים להבין אותו דרכם, ולהציע לו עזרה, יש את המניפסטורים, זה 9% מהאוכלוסייה, אנחנו פה כדי ליזום דברים, לא בכך לתחזק דברים, אבל ליזום דברים, ויש 1% בתוק נורא של רפלקטורים שהם בעצם, הם משקפים לאחרים את עצמם. זה מדהים, זו אוכלוסייה שאני מאוד אוהב אותה, תמיד בקורסים שלי יש לי איזה רפלקטור אחד או שניים, וזה פשוט תענוג לקבל מהם שיקוף על מה שקורה בחיים. כן. אז אני כמניפסטור לצורך העניין,
אני הייתי, עסקתי בטיפול, גם ברייקי, גם בטטה הילינג, הייתי מורה לטטה הילינג, ואנשים היו באים אליי, כאילו פעם בשבוע, אתה יודע, היו גומרים סשן, אומרים, יאללה, בוא נקבע לשבוע הבא, הייתי אומר, מה אתם רוצים בשבוע הבא? וכאילו, ועבדתי כמו גנרטור. זאת אומרת, אני צריך להחזיק את התהליך לאורך זמן, להחזיק את הבן אדם, להיות איתו בקשר, שיתקשר אליי, שיודיע לי מה קורה, שאני אעזור לו. ונגמרתי בזה. עכשיו, נגמרתי בזה מצד אחד. מצד שני, שפטתי את עצמי, כי אמרתי, רגע, מה זאת אומרת? זה התפקיד שלי, זה הזכות שלי, זה כל מיני, אתה יודע, אמירות כאלה. עד שקלטתי שכאילו, כשהגעתי לעיצוב, אמרתי, זהו, גמרנו. פעם הייתי עושה סשנים של שעה ומטפל וזה, ונגמר, הייתי שותה כל הזמן תה, רק כדי, אתה יודע, כדי להתעורר. אנשים באים וספרים וסיפורים, ואני כאילו נרדם. עכשיו, לא כי הם אנשים לא טובים, אלא כי פשוט זה לא האנרגיה שלי. אני לא פה כדי להחזיק את האנרגיה, אני פה כדי לתת את הבוף בעיטה בתחת, כן, לתת איזה משהו, להניע איזשהו תהליך, ויאללה. ואז כן. לשלוח לחברים החברים או החברות הגנרטורים שלי, גנרטוריות שלי, כדי שהם יוכלו לקחת את התהליך הזה. אז ההבנה הזאת היא הבנה לא פשוטה. היא לא פשוטה, כי זה כאילו להבין שאני בנוי אחרת. להסכים להבין שאני בנוי אחרת ולהתמסר לזה, להיכנע לזה בעצם. זה למשל הבנה אחת שהייתה לי. הבנה שנייה שהייתה לי זה כמה אני פגיע לאנרגיות רגשיות במרחב שלי, כי אני לא רגשי, לא מוגדר ברגש. זאת אומרת, כשאני יושב לי פה בבית בעינות בלי אף אחד, הרגש שלי הוא טיפ, כאילו קו ישר, אין לי תנודות רגשיות, הכל סבבה, כאילו הכל סבבה כל הזמן, אין לי ups, אין לי downs. איזה כיף לך. ממש, אתה רגשי? אתה מוגדר ברגש? רק רגש, כולי מוגדר, כל הלמטה מוגדר אצלי, כל המרכזים. פרה עליך. אז אני פוגש מישהו רגשי, אני נבלע בתוך הרגש לו. עכשיו, אני הייתי ילד, פתוח ברגש, גם אמא שלי זכרונה לברכה, במשפחה סופר סופר רגשית. ארוחות שבת, מה קורה? כל הרגש מציף אותי, כן? אני בולע את הרגש של כולם, וזה לא נוח לי בבטן. אז מה עושים כשלא נוח בבטן ויש סביבך אוכל? אוכלים. אוכלים. אוכלים ואוכלים ואוכלים ואוכלים. אני ימי ראשון, היו הסיוט של חיי. הבטן שלי הייתה נפוחה, כמו אישה בהיריון, אחרי חודש תשיעי, לא? כבר לא חודש תשיעי. פשוט היה קטסטרופה, עד שקלטתי בעצם את הדיסטורשן הזה, והבנתי מה קורה לי, והתחלתי לשים לי סימנים, זאת אומרת, כשאני בסביבה מאוד רגשית, אני מרגיש בשנייה, פתאום יש לי איזשהו חיווי בגוף, אני אומר, או, זהו, האנרגיה הזאת כבר חודרת לתוכי, כבר מעוללת בי משהו שהוא לא מדויק לי, ואני מתנתק. ולא מרגיש רע עם זה, ולא מרגיש אשמה, אתה יודע בדיוק מה קורה ממך מכנית, זה מה שאני אוהב פה, זה אין פה בולשיט, אין פה בולשיט, יש לך פה ציור, פה מוגדר, פה לא, אתה רגיש, אתה לא, אתה ככה, אתה ככה, אתה תגיב ככה, תגיב ככה, זהו, תחיה עם זה, תאהב את זה, תקבל את זה. האם אתה או את מטפלים בגוף או בנפש האדם? בין אם אתם מטפלים בשיטות טיפול מקובלות וידועות, או בין אם פיתחתם שיטה ייחודית משלכם, כל שעליכם לעשות כדי לקבל לקוחות איכותיים חדשים ולהתראיין בערוץ העצמאי ללא צנזורה. קודם כל, הרעיון היה לי כיף. כתוצאה מאותו רעיון פונים אליי המון אנשים לטיפולים. 4 ימים אחרי הרעיון, למעלה מ-50 איש כבר פנו אליי בבקשות להגיע. הרעיון אצל מיכאל הניב. הדים כל כך טובים. בעקבות הרעיונות אני מקבל הרבה פניות. קיבלתי ים של פניות. וואטסאפים, אס-אמסים, טלפונים. ממש, עכשיו, הקטע הוא שזה גם לא אישי. כן. זאת אומרת, זה לא שהוא חרא של בן אדם ואני בן אדם טוב, כן. או ההפך. בדיוק. זה פשוט, זה העניין. עכשיו, הדבר השלישי, בתור מניפסטור, מאוד לא פשוט לי כשפונים אליי. כי השדה המניפסטורי הוא כאילו עטוף בתוך הילה כזו, שהילה הודפת, כן? והמטרה שלה זה להמתין ולראות איזה תנועה צומחת מתוכי. עכשיו, אם אני לא מזמן אינטראקציה, זאת אומרת, אני למשל מפרסם שאני עושה קריאות, ואני מפרסם קורסים וזה, אז אני מזמין אנשים אליי לבוא לאינטראקציה, אין עם זה שום בעיה.
אבל כשמישהו בא ל-out of nowhere, זה נורא נורא מצחיק, זה כאילו, יש ממש איזושהי רתיעה של הגוף. עכשיו, אני שפטתי את עצמי על זה במשך שנים, אמרתי כאילו, מה קורה לי? למה אני כזה? למה אני לא מתמסר? מה הבעיה? וזה מגיע במערכות יחסים, אם לא מבינים את זה ולא מכירים את זה, זה קטסטרופה, כי זה תמיד, תמיד בסוף מגיע לשדה האישי ולא בצדק. יפה. כשהבנתי את זה, שחררתי את זה ואני מיידע, אני אומר, שנייה, קצת קשה לי, בואו נעשה את זה אחרת. כן. אני מסדר את העניינים, כן. יפה, תודה על הדוגמאות, וזה מביא אותי לעוד דבר, שיש גם את הערוצים שמחברים בין המרכזים. אז אם מסתכל על המפה שלך שם, על המשולשים והמרובעים, אז יש קווים שמחברים ביניהם, ויש קווים שהם מלאים, ויש חצי מלאים, ויש צבעים, ויש מקרים שנגיד, בן אדם אחד יכול להשלים בן אדם אחר. נגיד, אם לי הלב הגבוה אצלי הוא פתוח, זה אומר שאין לי... אין לי כוח, אין לי את האנרגיה לבוא ולתן, אני הרבה פעמים מתייאש מפרויקט, אני מתחיל משהו, קודי, אני עושה אחרי יום אחרי זה, אני, מה? אין לי כוח לזה, עזוב אותי, כי יש את הגל הרגשי הזה שאני צריך גם לעבור, אתה יודע, הגל הגדול, נגיד שגם יש רעיון, אני רוצה עכשיו לעבור דירה, אני רוצה לזה, אז רגע, רגע, אתה עכשיו רוצה לעבור דירה, נראה לך מעולה, חכה, חכה, תנשום, כי אני יודע שאני כזה, לפי הפגישות ב-Human Design, העיצוב האנושי אמרו לי, תחכה, תחכה שבוע, תחכה שבועיים, אם זה דברים רציניים, אתה תראה, וזה כל כך נכון. אני מחכה יום יומיים, פתאום אני בכלל לא רוצה את זה, מה קפצתי, מה רציתי, לא קשור אליי, ואז אני אומר, סבבה, לא, איזה אידיוט אתה, תמיד אתה עושה את זה, תמיד אתה קופץ על דברים, אחר כך לא עושה אותם, לא, זה אני, מגניב, טוב מאוד, הבנתי. עכשיו, אז אנחנו דומה לערוצים, עכשיו, מה שקורה, יש גם טיפול זוגי, כפי שאתה יודע, קריאת מפות זוגיות, שאני בת זוגתי לשעבר, באתי לקריאה משותפת, וזה באמת נורא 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 עוזר. אתה יכול לספר לנו גם על הערוצים, וגם על איזה דוגמה שתיים מזוגות שבאו? בטח, בטח, אני אספר לך סיפור שמותר לי לספר. בלי להסכים שמות. לא, לא, ברור. אחד הדברים שאני עושה זה גישור עיצובי. באים אליי הרבה זוגות, לא מעט זוגות, ואני משלב גם כלים מתוך עולם הגישור. כלים פרקטיים, כי אני... זה מטורף, מגשר שהוא מומחה ל-Human Design, זה כאילו, זה לא פייר, כאילו, זה כמו קוסם. תודה, הפרופיל שלי הוא 3-5, זאת אומרת, 3, אני עברתי בחיים שלי הרבה דברים, בהרבה טעויות, עשיתי מלא טעויות, ובטעויות האלה למדתי. והחמש שלי הוא 5, החמש הוא קו פרקטי. זאת אומרת, אני צריך פרקטיקה, אני בסוף... באים אליי אנשים, אני נותן להם עצות פרקטיות. אני לא עכשיו בא להרצות להם על הקוסמולוגיה, זה מעניין אותי, אבל לא מספיק, כי מה שחשוב לי זה לראות שינוי פרקטי אצל האנשים. ובאים אליי הרבה זוגות, ופתאום נפתחות להם העיניים, פתאום הם רואים שכל הקונפליקטים שהם סובלים מהם ביום יום, הם יושבים בדיוק על זה שאחד דורך על השני, על הערוץ או על השער או על המרכז. וברגע שמבינים את זה, אז יש גם עצות פרקטיות, איך להתנהל עם זה. ואז, כשיש אהבה, הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד לי, המפות האלה זה מתאים, אנחנו מתאימים או לא מתאימים, שטויות. אם יש אהבה, גם מפות שנראות לא מתאימות, מתאימות. ואם אין אהבה, גם מפות שנראות הכי מתאימות, לא מתאימות. ואז אני יושב איתם. עכשיו, היה לי זום, שאפילו ביקשו לי לספר את זה, היא רגשית, סופר רגשית, כן? מניפסטורית רגשית, והוא אמג'י ספליני, מאוד מאוד ספליני, אני ספלין מאוד מאוד חזק, מרכז ההישרדות. והיא, כשהגל שלה היה יורד, היא הייתה תחילה להגיד לו, תקשיב, ועוד פעם דפקת את האוטו, והאוהל נשאר בחוץ ושוב נהרס, והיא אומר לה, מאמי, אני מאוד אוהב אותך, אני הולך לכמה שעות, אני עוד מעט חוזר. כאילו כשתרגיע, אני חוזר. והיא הייתה מתקשרת, תגיד לי, מי זה הנהדרטל הזה? כן, מי זה האיש הזה שהתחתנתי איתו, שכשאני במצב לא טוב, כן, הוא בורח. אני צריכה שהוא יחבק אותי, לא שהוא יברח. אמרתי לה, כפרה עלייך, תקשיבי. כשאת מעיפה אליו את הגל שלך, את בגל נמוך, כמו מחזור. כשאת מעיפה אליו את הגל, מה את רוצה שהוא יעשה? בשבילו זה רעל, מרכז הרגע שלו פתוח. והספלין שלו, ספלין שלו אומר לו, לא טוב לך, ברח, לך. טוב לך, תשאר. ואז היא הבינה, ושניהם הבינו את הדינמיקה, ואז כשהגל היה יורד לה, היא הייתה אומרת לו, מאמי, הגל שלי נמוך, אני הולכת לכמה שעות, בוא תטפל בילדים. גדול. ואז, בדיוק, ואז הוא לאט לאט ראה,
שהיא לוקחת מה שנקרא אחריות על הגל, היא לא מעיפה עליו את הגל. ואז כשהגל היה יורד לה, הוא היה בא אליה ומחבק אותה. הוא אומר לה, בבי, את צריכה משהו? כי הוא הרגיש סוף סוף בטוח. מהמם. לא למשל דוגמה, ממש it's a life saving, זה ממש להציל, הם היו ממש על סף פיצוץ. יש לי המון דוגמאות כאלה, כי זה באמת, אתה יודע, לפעמים שפרוג'קטור נשוי לגנרטור. זה עולמות שונים, והיא לא מבינה למה הוא לא זז. למה אתה לא זז? תעשה עם עצמך משהו, הוא פרוג'קטור, מחכה להזמנה. אין לו אנרגיות עכשיו לזוז. או בשדה של האינטימיות, יש כל כך הרבה דברים שברגע שמבינים את הדינמיקה, זה עושה שקט. ואז אם יש אהבה, אז יש גם קבלה. ואם יש קבלה, השמיים הם הגבול. אז כן. זה ממש... אז תן דוגמה הפוכה. נגיד, יש דוגמה, לי היה, הלב העליון היה עדיין פתוח, והשותף לעסק שלי שהיה בזמנו בחול, בלונדון, הוא היה מוגדר. אז יצא שהוא מגדיר אותי. זה אומר שכשאנחנו נמצאים ביחד, פתאום אני מרגיש שיש לי רצון לעשות דברים וכולי מלא מרץ, כי זה בעצם אני שואב את זה ממנו בכלל. ואיך שהוא הולך ואני כאילו בלעדיו, אני מרגיש שאין לי אנרגיה שאני לא רוצה לעשות את זה, כי אני לא יכול בלעדיו לעשות את זה. זה כל כך נכון, זה פשוט לא יאומן. לגמרי, לגמרי. אז דוגמה למה אתה רוצה? לזה, לשיתוף פעולה כזה בין אנשים, שאיפה שזה טוב, איפה שזה רואים את הטוב שבהשלמה שלהם אחד את השני ואת ההגדרה המשותפת. לגמרי, לגמרי. אז תראה, ברגע שנדיח אני מניפסטור, אוקיי, אז הסקרל שלי פתוח. זאת אומרת, אין לי אנרגיה קונסיסטנטית לעשות עבודה, אין לי סקרל, אין לי שורש פתוח. זאת אומרת, אני כל מה שאתה פתוח, מוגדר למטה, אני פתוח למטה, אוקיי? אני מהלב ג'י, ובעלה מוגדר, כל היתר, כן, פתוח. אז אני לפעמים זקוק לסביבה גנרטורית. היא עושה לי טוב, זה מניע אותי. כן, זה מאפשר לי, להרגיש בטוח, זה מאפשר לי להרגיש פתאום חיוני, אם אני פה קבור לבד, כאילו אני בסט לשליט כזה. כן. אז בוודאי, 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 זה... אוקיי. אז תגיד, איך נראה הסשן? כן, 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 הנה, באת להגיד, תגיד. כן, אני גם רוצה להגיד רגע משהו על האנשים הרגשיים, כי יוצא כאילו שזה אנרגיה לא פשוטה. זו אנרגיה לא פשוטה, אבל מצד שני, זו האנרגיה שמביאה את העומק לעולם. אוקיי, אם הספלין מלמד אותנו איך להישאר בחיים, אז הסולר זה השיעור של איך להיות אנושי, איך לחיות בסביבה אנושית. אני חי, עכשיו איך אני, לפי איזה פרוטוקולים חברתיים, הרגש, האינטימיות, הדאגה לצרכים, הרומנטיקה, ההתנסות מחוויות, זאת אומרת, אלה הדברים שהעולם הרגשי מביא וטוב שהוא מביא, זה כאילו, זה צריך להתענג על זה בעצם. כן. אוקיי, אז תגיד בבקשה, איך נראה טיפול? נתחיל לא בזוגי, בן אדם, קודם כל אני ממליץ לכל בן אדם שנושם וחי, דחוף למצוא לעצמו קורא, איך זה נקרא? קורא מפה, כן. קורא מפות, איך? יש גם אנליסטים, אני עכשיו מסיים את השנה השנייה של לימודי אנליסט, שזה... אז מה אתה? אתה קורא, אתה אנליסט של הייצוב האנושי. אני עוד לא אנליסט, אבל אני כן קורא מפות כבר... יפה, אז אני מציע לכל אחד ואחת מכם למצוא קורא מפות, או דניאל בר פורנשטיין, נראה לי מעולה, או כל אחד אחר, אם יותר קרוב אליכם, וללכת מהר שיעשו לכם קריאה. זה כולה פגישה אחת או שתיים, זהו. זה לא שעכשיו אתם הולכים ל-30 מפגשים. אז בוא תספר איך זה נראה בדיוק. אז כשמישהו בא אליי, אז קודם כל אני מבקש לקבל את הפרטים שלו כמה ימים קודם. ואז אני יושב על המפה שלו. אבל איזה פרטים? סליחה שאני קוטע אותך, תאריך לידה. תאריך לידה, שעת לידה מדויקת, אפשר לקבל במשרד הפנים באיזושהי כתובת מייל. ואני יושב עם המפה, אני מתבונן ושוהה בה במשך יום יומיים, אצלי, אני מסתכל עליה מדי פעם, בודק את מה שצריך לפי כל מיני חתכים, כדי להרגיש את המפה. ואז כשמישהו בא אליי, אני קודם כל שואל אותו בשביל מה אתה בא. אוקיי, מה הדילמות שלך, עם מה אתה מתמודד? כי זה מעניין אותי,
הקריאה אצלי היא קריאה דיאלוגית. אני לא, אני יכול הרי לדבר על כל מפה במשך שעות. כן. והרעיון הוא לא, הרעיון הוא מבחינתי להיות פרקטי, לעזור לבן אדם ברמה פרקטית בחיים שלו. ולכן קודם כל מעניין אותי לשמוע עם מה הוא מתמודד, באיזה שדות הוא מתמודד ואיזה סוג התמודדויות יש לו. ואז כשאני מתחיל לדבר איתו, אני בעצם תופר את כל הדילמות שלו בתוך הדבר הזה, בתוך הקריאה, אני רואה על מה זה יושב. ואז הקריאה של משהו כמו שעה וחצי, שבמהלכה אני בודק איתו כל הזמן, אני ככה גם בודק מאיפה אפשר להיכנס, איפה אי אפשר להיכנס, איפה הנקודות הרגישות. יש פרופילים למשל שאני יודע שכל מה שאני אגיד להם, כן, הם יגידו לי לא, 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 זה לא, זה לא ככה. ואז אני אגיד להם, זה לא ככה? אתה יכול להגיד לי איך זה? ואז הם מספרים לי סיפור שמוכיח שזה בדיוק כמו שאני אומר. ואז הוא אומר, אתה אומרים, זה הפרופיל שלך, אתה תמיד שאומר לך משהו, אתה קודם כל אומר, לא, לא, זה לא ככה. כן. אז זה מצחיק, זה משעשע. זאת אומרת, אני תופר גם, כשאני מסתכל על המפה, אני שואל את עצמי, איך אני ניגש לבן אדם הספציפי הזה? זאת אומרת, זה לא קריאה גנרית. אוקיי, בואו נעבור סיפים א', ב', ג', ד'. כן, יש, כמובן שיש דברים שחייבים לדבר עליהם. אבל אני רואה אם זה פרופיל אחד. פרופיל אחד, אני יודע, וואלה, הוא צריך את היסודות פה. הוא חייב להבין את היסודות. אם הוא לא יבין את היסודות, הוא לא יעניין אותו. פרופיל 2, קו 2 בפרופיל, לא מעניין אותו היסודות. עזוב אותי, אני אפילו לא רוצה לראות את המפה. תספר לי. תספר לי ככה. אז אני יושב עם המפה על עצמי ואני מדבר אליו. ויש כל... אז הקריאה, אם זה מניפסטור, אם זה פרוג'קטור, אני מתנהל בצורה דיאלוגית גם ברמה האנרגטית, כדי לאפשר לו את החוויה שתהיה מותאמת עבורו. כן. כי אני לא צריך להכיר את הדברים. צודק. אני יכול לשלוח הקלטה. צודק לגמרי. וכמו שאתה אומר, אפשר לדבר על זה 3 שעות רצוף על כל מפה, זה סתם, אתה רוצה לתת לו את מה שמתאים לו הכי מהכל. עכשיו אני זוכר ש... אני צריך שהוא יצא מפה, מהפגישה איתי, עם הבנה בסיסית, אני מתחיל עם הפרקטיקה, אני אומר, אתה, וכל הזמן חוזר לזה. כל הזמן חוזר לזה, שוב, שאני מנתח את המיינד, ואיך המיינד מתערב, דרך המרכזים הפתוחים, אני כל הזמן חוזר לפרקטיקה. אתה צריך להמתין להזמנה, ואז אתה תדע, אתה. ככה כל הזמן, כדי להטמיע בעצם את הפרקטיקה, כי זה מה שחשוב. הידע הוא מקסים, הוא עמוק, אני חולה עליו, חי עליו. אבל אם לא מיישמים אותו ברמה היומיומית, זה לא שווה כלום. כן, נכון. אז תגיד לי עכשיו, אז הפגישה, יש פגישה ראשונה ויש פגישה שנייה, נכון? זה שתי פגישות רק. אז אני אגיד לך מה, אני עושה פגישה של 1.5 שעה, שהיא די ממצה, ואם הבן אדם רוצה לחזור עליי אחרי זה לפגישה, הוא מוזמן. וואלה. אני הרבה פעמים עושה גם קורסים, כן, אני פחות עושה שתי פגישות. סתם, זה מעולה. אבל בגדול זה שתי פגישות, אין 8 פגישות, או 1 או 2. לא. אחת ממש ממש מספיקה, הרבה פעמים, המון פעמים אנשים באים אליי אחרי כמה חודשים, גם מספרים לי כל מיני נפלאות שקרו להן, וגם באים להתייעץ על כל מיני התמודדויות, אז אלה פגישות יותר קצרות, כי כבר עברנו את הבייסיק, כן. עכשיו אפשר להתמקד על הדברים, הבנתי. ואז אני גם יכול לשלב דברים בתחומי התטא והברס, וכל מיני דברים אחרים, שיעזרו להתמודדות הספציפית של הבן אדם עם כן. הבית שלו, כי השיטות האלה עוזרות להתעסק עם הבית. האם דיברנו על מה נאמר בעיצוב האנושי לגבי התרופה שלנו? דיברנו על זה? התרופה? כן. מה זאת אומרת התרופה? לא יודע. התקופה, דיברנו על זה, דיברנו, סליחה. כן, התקופה דיברנו. אז איך מקשיבים לגוף ולא לראש? אז קודם כל, כל אחד יש לו את האסטרטגיה שלו. כל אחד יש לו את האסטרטגיה שלו ואת הסמכות שלו. זאת אומרת, איך... למה אני ממתין ואיך אני מקשיב. אני למשל סמכות לב, אז אני ממש עובד עם פעימות הלב שלי. ממש, אני יכול להרגיש דרך פעימות הלב מה התנועה הנכונה. אבל יש סקרל. יש לך גם סקרל וגם בהירות רגשית. אז זה ממש להסכים להרפות. ולהרפות זה אומר ללמוד להקשיב למחשבות, ולכן הקריאה חשובה, כי הקריאה בעצם מסמנת במרקרת איזה מחשבות חוזרות שוב ושוב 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 לתוך המערכת שלך. ואז אתה יודע כבר לזהות, זאת אומרת, אתה מזהה את הפורמט של המחשבה
שבעצם מנסה להטות אותך במה שהגוף שלך בעצם יודעת. לכיוון הגוף או מהגוף? לא הבנתי. מהגוף. המחשבה מנסה להעיף את הקשב. אז אמרת להקשיב למחשבות. נכון, אני מקשיב להם כמו שאני מקשיב לילדים שלי, אבל עושה בסופו של דבר את מה שאני חושב שנכון לעשות. זאת אומרת, אני לא מתעלם מהמחשבות. ההתעלמות בכל דבר היא גורמת לו לגדול. אז אני לא מתעלם מהמחשבות. אז יש לך דוגמה למה שאמרת עכשיו? זה ממש מעניין. דוגמה למחשבות? כן, אני יכול לתת דוגמה. היה איזשהו אירוע בשנה שעברה עם המנהלת של הבן שלי, שקרה איזה משהו בבית ספר, וכתבתי מייל זועם. עכשיו אני יודע לכתוב מיילים זועמים, כי אני מניפסטור זועם, יכול להיות, ועוקצני מאוד. ועורך דין. ועורך דין. כן, למרות שאני מגשר ואני כותב, וזה הכל בית, זה הכל מחשבות שלי, כן? כותב את המחשבות שלי, ויש לי מחשבה שאני צריך לשלוח לה. בתוך כדי שאני כותב, הלב שלי דופק כמו משוגע, שזה אומר לי, זה לא תנועה נכונה, ואפילו היד שלי מתחילה להיות חלשה על המקלד. אמרתי, אוקיי, אני מרפא. הפסקתי. ואז אחרי שעתיים, אני כותב שוב, הלב דופק, היד מרפאת. כתבתי 10 דרפטים, דרפט אחד, 10 דרפטים. למחורה דיברתי עם חברה טובה, מניפסטורית, רגשית. סתם דיברנו על איזה משהו, וכאילו, זה, ואז פתאום אמרתי, אני בכלל לא בכיוון. ואז עלה לי מה לכתוב, והתחלתי לכתוב אותו, וזה לא היה בכיוון של המחשבות שלי, זה היה בכיוון סופר דיאלוגי וסופר רואה אותה, והלב שלי היה ממש ממש סבבה. וזה הוליד לדיאלוג, הוליד לדיאלוג מאוד מאוד יפה. מדהים. אוקיי, אז זאת הייתה דוגמה איך מקשיבים לגוף ולא לראש. אז תגיד עכשיו בבקשה איזה שיטה אבא שלך פיתח. כן, אז אבא שלי היה באמת מגה גאון ומאסטר, מאסטר אמיתי. הוא היה תלמיד של פיאז'ה, שהיה ממש תלמיד, הוא אפילו עבד עם הבן של סוציולוג. פסיכולוג. הוא היה אחד מראשוני הפסיכולוגים ההתפתחותיים. אבל הוא דיבר על מקובעות מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת, אם עד גיל שנתיים לא עברת ככה וככה, זהו, נדפקת. עד גיל 4 לא זה, נדפקת. ואבא שלי, הוא היה יהודי מאמין, דתי, ממשפחה חסידית, מיסטית בחלקה, והוא לא היה מוכן לשמוע שזה המצב. ואז הוא פיתח במשך הרבה שנים תפיסות שבעצם אומרות שמה שצריך למדוד זה לא את ה-IQ של האנשים, שה-IQ זה בכלל מבחן מוטה תרבותית, אלא מה שצריך לבדוק זה פוטנציאל הלמידה של האדם, ואיזה מכשלות יש שם שמונעות באדם בעצם להתמודד עם הלמידה, ולעבוד עליהם, לפתח אסטרטגיות. זאת אומרת, הערכת הטענות שלו אגב, שבבתי הספר מלמדים ידע, לא מלמדים איך ללמוד. וזו שיטה שנקראת הלמידה המתווכת, ההשערה האינסטרומנטלית, האבחון הדינמי, שבעצם קראה תיגר גם על המבחנים הפסיכוטכניים, גם על מבחני ה-IQ. היום לאט לאט יותר ויותר מבינים את זה, לומדים את השיטה הזו ברחבי העולם, מיליוני ילדים ומבוגרים. בתעשיות הכבדות משתמשים בזה להסבת עובדים, כדי בעצם ללמד אותם איך ללמוד את המכניקה החדשה. ויש בתוך השיטה הזו אמונה מאוד מאוד גדולה ביכולת ההשתנות של האדם. אמונה אופטימית, אמונה ככה משמעותית. אוקיי. מעניין, אז יש לך מהבית את זה, אוקיי. אז אולי תיתן עכשיו דוגמאות איך אתה משלב את כל העולמות בגישור, אולי תיתן איזה דוגמה שהיה זוג שבא, ובזכות זה שאני הראיתי להם ממש איך עיצוב האנושי יכול להציל להם את הנישואים, או יודע, משהו כזה. היה לי, אני אספר סיפור אחר, שפחות קשור לעיצוב האנושי, אבל קשור כן ללמידה מתווכת של אבא שלי, זכרונו לברכה, היה לי פעם איזשהו קונפליקט, גישור, בין מישהו שהיה עבריין לשעבר, חוזר בתשובה, לבין בעל חנות, ומשהו בדיאלוג שם הסלים. שבעצם מה שהסלים זה שהעבריין לשעבר הזה אמר, לבעל החנות, אמר לו, אני בא אליך לדבר איתך.
הוא בא רגע, הוא בא אליי לדבר איתי, אוקיי, אני מביא את משפחת זה וזה, והתחילה מהובה. עכשיו, אני שמעתי את הדבר הזה והבנתי שיש פה קייס. עכשיו, הקייס הוא לא, בהכרח הרעיתי או מה שהוא קנה וכמה זה עולה ומה הדפיקה, זה לא עניין אותי באותו רגע. מה שעניין אותי זה מה קרה בשדה התקשורתי, וטיווחתי להם דרך הלמידה המתווכת, מה קרה שם, את אי ההבנה הגדולה שקרתה שם. וזה פשוט היה כמו לקחת בלון מאוד מאוד גדול, ולאט לאט להוציא ממנו את האוויר, ופתאום התחיל דיאלוג אחר, הרבה יותר פרודוקטיבי, בגובה העיניים. הם לא הגיעו להסכמה, הייתה מחלוקת, אבל הדבר שהכי רגש אותי זה שבסוף הגישור, אותו עבריין לשעבר בא אליי ואומר לי, תקשיב, בגישור הזה למדתי את השיעור הכי חשוב של החיים שלי. כי הבנתי שיש פער בין איך שאני מדבר ולמה שאני מתכוון, לבין מה שאנשים מבינים ממנו. ועם זה הוא הלך. מדהים. וזה, כן, אז זאת אומרת, כשאני יושב עם זוג בגישור, או לא משנה אם היא בגישור, וגם כשאני מלמד, אני בודק מה אני יכול לתווך לאנשים, בלי שמרגישו שאני מטפל או מורה או משהו כזה, אלא אני, כשאני מנסח מחדש משהו, בתוך הגישור, אני לא רק מנסח מחדש, אני אומר להם, אתם יודעים מה עשיתי עכשיו? עכשיו עשיתי ניסוח מחדש. ניסוח, ואני מסביר מה אני עושה, ואני אומר להם, תשמעו, זה כלי שגם אתם יכולים להשתמש בו בבית. ואז ליהנות ממנו בעצם, ואולי לגדור את הקונפליקט הבא. כן, לגמרי. אז בוא נדבר על המורה הקלטית שלך, מה למדת ממנה? היא אישה, ליידי קולין הלר, אישה, אחת הנשים המאממות, היה לנו חיבור מידי, ואחת הסדנאות שהייתי בסיני, פגשתי אותה שם, הייתה נשואה לבדואי, בשבט אל מוזנה ונואבה, ובמשך 5 שנים עבדתי איתה מרחוק בעצם, הייתי עושה המון המון עבודה גם עם הירח, פעמיים בחודש, עם צמחים, עם מקומות שונים בארץ, עבודה אנרגטית, הייתי כותב לה הכל ושולח לה כשיעורי בית, היו לנו סדנאות ברחבי העולם בארץ פעם אחת, בסיני, באנגליה, בארצות הברית, בקרטים, וזה היה בעצם תהליך מאוד מאוד עמוק, גם קצת להיזכר בשורשים הקלטיים שלי, שורשים הנשמתיים הקלטיים שלי, שאני חוויתי התרגשות מאוד מאוד גדולה לפגוש אותם מחדש, וגם בהבנה העמוקה של הטבע. זאת אומרת, היום אני עובד עם אנשים על איך לדבר עם העצים, איך לדבר עם העצים בצורה כזו שגם תהיה תקשורת, איך להיכנס לתוך מרחב של יער, איך ליצור מרחב טיפולי בתוך יער. היום יש שקוראים לזה אקותרפיה, אני כבר עוסק בזה הרבה שנים, ומלמד אנשים הרבה שנים, וזה באמת מתנות בלתי נשכחות, בלתי נשכחות על האנרגיה של הטבע, והאנרגיה גם של הקלטים, של האנרגיה מאוד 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 עתיקה של עבודה עם הטבע, שנמצאת שם כל הזמן, כמו אנרגיית האלה, שהיא נמצאת מתחת לפני השטח, אבל מאוד מאוד משמעותית. מדהים. אוקיי, אז עכשיו במעבר חד, אנחנו עוברים למכתב עורכי הדין. מה הקשר שלך למכתב הזה, ומה זה המכתב הזה בכלל? אז קודם כל יש את עורך דין יורם מורים, שהוא אח בלב שלי, שהוא כינס כבי עורכי דין, איך שהתחילו השטויות וההגבלות והדברים האלה, ובעצם כינס אותנו, יש היום לדעתי איזה, אני לא זוכר, 200, 300, לא זוכר כמה עורכי דין שחתומים על המכתב הזה, כשבעצם יש פה קריאה לחבר'ה, תרגיעו, בואו נזכר רגע בזכויות האדם שהולכות פה לאימוד, בהסתה העצומה שיש, בחוסר הפרופורציות, באמת, רגע שעורכי הדין יזכרו בתפקיד שלהם, עכשיו אני לא באמת משבש, זאת אומרת, אני משלם דמי לשכה, אני חותם לפעמים לחברים על תצירים, אבל ראיתי זו, כאילו, זה היה אפילו איזושהי תחושה שעכשיו אני מבין למה אני עורך דין, עכשיו אני מבין למה אני עדיין חבר בלשכה, רק כדי להיות חלק באותה חבורה של חבר'ה מאוד מאוד אמיצים, שהסכימו באמת להיות נגד הנורמה המטורפת הזאת שהשתלטה פה בארץ,
ולהילחם בזה, בכל אחד בדרכו, בכוחו, ולהראות שיש פה אלטרנטיבה, זה באמת, זה היה מאוד מאוד מרגש עבורי להיות חלק מהדבר. זה עזר? למי שלחו את המכתב? המכתב פורסם, נשלח לכל מיני מקומות, אני לא כך בקיא למי זה נכתב, אבל כן, אני חושב שמה שהתחילו להבין זה שאני לא יודע כמה זה עזר, אתה יודע, בסופו של דבר זו שאלה טובה, אני לא חושב שאפשר למדוד אותה, אני חושב שכן, אני שמח שכמה אלטרנטיבה, כמה קולות שפויים בתוך המערכת שאמרו, הלו, הלו, כן. רגע, סטופ. כן. ואפשרו להרבה מאוד אנשים לקבל כוח בזה. לקבל רוח גבית לזה שהם לא הפסיכים היחידים שחושבים שמשהו דפוק לגמרי. כן, אפילו עורכי דין איתנו. בדיוק, אפילו והרבה עורכי דין. ואז באמת גם הייתה העצרת הזאת. אז מה זה העצרת הזאת, רציתי לשאול אותך באמת? אז זה הייתה עצרת שבאה בכיכר הבימה שיורם קרים עם עוד כמה אנשים יקרים וטובים שאני לא יודע לתת קרדיטים, סליחה על כל מי שנפגע. ובעצם כל אחד דיבר את דברו במשך שתי דקות על מה שקורה. הייתה עצרת משמעותית, כל הדברים מוקלטים, עורכי דין רציניים מהשורה, שהסכימו לחשוף את עצמם ואת פניהם, אתה יודע, יש שם שיימינג, יש שם... כן. זה נגד הרוח המקובלת, ובכל זאת להגיד את דברם. ברור. יפה מאוד, אז גם אתה היית חלק מזה, אני מתאר לעצמי. אני דיברתי על חרדה, אני דיברתי על זה שאני מזמין את כולם, זאת אומרת גם את אלה שחרדים מהשקוש שהיה, לא משנה, וגם אלה שחרדים במה שקורה, לא להיות בחרדה, כי החרדה בעצם היא שוב מנגנון מנטלי שמעוות את היכולת להקשיב לגוף. ודיברתי על איך אפשר למנוע את זה. אחלה נושא, נושא קרוב לליבי. אז תגיד לסיום, אולי אתה יכול לספר לנו על הקורס גישור שאתה פותח בקרוב? כן, אז הקורס גישור ההוליסטי המשולב הוא בעצם מה שלמדתי בכל כמה אני כבר 18 שנה מגשר ומלמד גישור וכל הזמן אוסף עוד ועוד כלים ומטייב עוד ועוד את השיטה וגם את הקורס. וזה קורס של 12 מפגשים, 3.5 שעות, שמשלב גם למידה פרונטלית וגם המון המון התנסות חווייתית בסימולציה, שמחברת המון עבודת מודעות. זאת אומרת, ההזמנה היא שם, והמוקד, הפעם של הקורס, הוא לראות איך אני מתמודד עם מה שקורה בחדר. זאת אומרת, איך אני לא נבלע בתוך השכלי הרגשי שעלול להתרחש בחדר. איך אני שומר על הניטרליות שלי, כשיש בלגן בחדר, כשיש כעסים, כשיש הטריגרים שלי מופעלים, איך אני בעצם, וזו ראייה עמוקה שלי כמגשר, כי זה לא רק, זה לא לדבר עליהם, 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 רגע, הם נכון, אני מדבר גם עליהם, אבל איך אני בתוך הדבר הזה, איך אני נשאר אני, ומה אני צריך לעשות עם עצמי כדי להישאר אני, כמובן זה קורס שהוא מוכר לתעודה על ידי הנהלת בתי המשפט, אני מורה מוסמך גם למישור בסיסי, לפרקטיקו ולמשפחה. אז מי שבא לסדנה על הקורס הזה הופך להיות מגשר? אתם תעודה? כן, תעודה מוכרת. אז אם אני בא, אני יכול להפוך להיות מגשר או שאני צריך להיות עורך דין או משהו? לא, ההפך. אני כתבתי על זה גם כמה פוסטים שדווקא, לימדתי גם בלשכת עורכי הדין, שם זה אתגר חמוד נורא, כי זה לקחת אנשים שיודעים, בא להם לקוח, הוא לא מעניין אותו תיאוריות, הוא רוצה, תגיד לי איך אני מסתדר, שיגידו לו, ואני בתור מגשר לא אומר כלום, לא, אני מעצים את האדם על ידי זה שאני זורק לו כל הזמן את התפוח אדמה הלוהט, אתה צריך להתמודד עם זה, לא אני צריך למצוא לך פתרון בתור מגשר, אז ההפך, אז דווקא מי שבא טאבו לרסה, לתוך הדבר הזה, זה חומר טוב. מדהים. נהדר, וואלה, אולי זה מה שאני צריך. ותגיד, יש לך לסיום ככה איזה מסר לצופות ולצופים? מעומק לבך ונפשך ומוכחה? כן, אני בדרך כלל המסר שלי בכל הפוסטים שאני כותב הוא נשימות עמוקות. גם כשאני מלמד, גם כשאני מגשר, גם כשאני חי, אני מדי פעם מזכיר לעצמי רגע לנשום עמוק. לנשום עמוק, במקרה שלי אני פה יוצא החוצה למרפס, לחצי הר שיש לי פה,
מסתכל על הכוכבים, רגע נוגע בעץ, רגע מרגיש את האדמה, ולחזור לפרופורציות. זאת אומרת, אחד הדברים שהכי יוצרים דיסטורשן, זה שוב, אפרופו המרכזים הפתוחים, כמה אני מופעל על ידי העולם, כמה אני מופעל על ידי החוץ, וכמה חשוב לחזור שוב ושוב לסנטר שלי. כי דרך הסנטר שלי, דרך ההקשבה שלי פנים על עצמי, אני יכול לנוע נכון. וכשאני נע נכון, מה שהיה נראה כבעיה נפטר. מה שהיה נראה כבעיה נפטר. אז לחזור, לנשום, לגעת בעץ, ללכת רגע יחף על האדמה, להסתכל שנייה על הכוכבים, שנותנים איזשהם פרופורציות על הבעיות כביכול או לא שיש לנו, ולאפשר להשראה להיות. נדים, נהדר. אז נהניתי מכל רגע, היה פשוט מרתק ונפלא ונהדר לשמוע אותך, על כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך, מיכאל. תודה על ההזמנה. ולכן צופות וצופים יקרים, אני מאוד מציע לכם ללכת לעשות קריאה של העיצוב האנושי שלכם, כדי שתוכלו להכיר את עצמכם לעומק יותר, ולהבין דברים מאוד חשובים על עצמכם, והכי חשוב שתמשיכו לצפות בלא צנזורה.